לכל המאזינים היקרים וכל הצופים היקרים דרך ערוץ הקודש הידברות שמאיר בבתי ישראל מביא את דבר השם שרהם הטוב חלקם מנעים גורלם השם עליכם תחיו. אם ירצה השם, השבת הזאת היא שבת שאנחנו נקרא, אם ירצה השם, פרשת נשוא. פרשת נשוא היא תמיד באה לאחר חג השבועות. היא הפרשה הגדולה ביותר בכל פרשיות התורה. למה? לפי שהקדוש ברוך הוא נתן, קיבלנו את התורה. יום ראשון שעבר, קיבלנו את התורה הקדושה. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה שהפרשה שאנחנו נקרא אחרי קבלת התורה תהיה גם פרשה שמנה גדולה, שנוכל הרבה לזכות לשמוע את דבר השם. בעצם הפרשה הזאת, פרשת נשוא, היא מדברת על הנושא הזה של לפקוד את הלוויים, לפקוד את הכהנים. אז הפרשה מתחילה, וידבר השם אל משה לאמור, נשוא את ראש בני גרשון, גם הם לבית אבותם, למשפחותם. מבין 30 שנה ומעלה עד בין 50 שנה תפקוד אותם כל הבא לצבות צבא לעבוד עבודה באוהל מועד. צבא השם. יש גם צבא לצבות צבא. מאיפה לקחו את המילים של הצבא? הנה צבאות ישראל. איפה? בבית המקדש. הם שרתים את פני השם. הם נקראים חיילים לכל דבר. חיילים של בורא העולם. איפה? בתוך משכן השם הם שרתים את הקדוש ברוך הוא, הם נקראים צבא השם, לצבות צבא, לעבוד עבודה באוהל מועד. בוודאי, משה רבינו כשהיה רוצה להוציא לצבא, לקרבות, היה מוציא אלף למטה, אלף למטה. אלף יושבים, עוסקים בתורה הקדושה, מתפללים על אותם היוצאים לקרב. כולם היו חוזרים בעטרת ניצחון. למה? יש רוחניות, יש גשמיות. אבל אי אפשר רק גשמיות. צריך גם רוחניות. עם ישראל הוא עם הרוח, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. אנחנו חייבים להגביר חיל ברוחניות. והעם היהודי, כל מה שהוא נשרד, נשאר מכל העמי, זה פתוח. זה אך ורק בגלל ההלכות שלו, התורה שלו, המצוות שלו, המנהגים שלו. לכן, על אף שהעם היהודי מפוזר, מפורד בכל העמים, אבל נשארים מתימן אותו שמע ישראל, שאיפה? במוסקבה. במוסקבה אותו שמע ישראל שבקזבלנקה, בקזבלנקה, בבגדד, אותו שמע ישראל. אותו לולב, אותו אתרוג, אין הבדל. כולנו אותו שופר תוקעים בראש השנה. חיילים של בורא עולם, חיל רוחני. נכון, צריכים סוס ברכב למלחמה ולשם הישועה. יושבים, גם עוסקים בתורה, וגם ברוך השם יוצאים לקרבות וחוזרים כולם בעטרת ניצחון. אז זה המצווה של נשוא את ראש בני גרשון. רק מה? מה זה המילה הזאת גם? היה מקום להגיד, אמרנו בדרך רמז, נשוא את ראש בני גרשון. אלה בני אדם שנתגרשו מעל שולחן אביהם. יש בני אדם מסכנים התרחקו מעל שולחן אביהם, שבשמיים, מעל התורה, מעל השבת, ובני אדם עלולים לזלזל בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אל זלזל בשום נשמה יהודית, שהפגם, שאפילו פוגמים בכל מיני עבירות, אבל זה לא מגיע אל הנשמה. הנשמה נשארת זכאות תורה, נשמה של יהודי. נשוא את ראש בני גרשון, אלה המגורשים שנתגרשו מעל שולחן אביהם, מעל התורה, מעל העירה, גם אותם תיקח, גם הם. למה? תזכור למשפחותם, לבית אבותם. מי יודע איזה נכד של הגאון וינה? אני אגיד לכם את האמת, פעם הלכתי לבקר בבית חולים, איזה חולה, אז שכב לידו שם אדם. אז
ניגשתי גם אליו, להגיד לו שלום, רפואה שלמה וזה. אדם חילוני לחלוטין, אבל מעניין, פלא פלאות, הוא נפתח. מה פירוש נפתח לספר איתי, להגיד, תשמע, אני קצת גם, בזמן האחרון אני עושה גם קידוש, מי אתה, מאין באת, ולאן אתה הולך, אני התחלתי לשאול, לתחקר מעט את השורש שלו. אומר לי, אתה יודע, אני בן אחר בן אחר בן למי? לגאון העולם בדורו שהקים עולה של תורה. לגאון רבי חיים ולוז'י. אני בן אחר בן. לא סתם דרך חיתון. אני נין ונכד. זה 200 שנה מאז עבר. תלמידו של הגאון מבינה שהקים את הישיבה הראשונה עם פנימיה, עם אוכל, עם הכל. זה היה הגאון רבי חיים ולוז'י. אומר, אני נלמר לך, נכון, קצת התרחקנו, התרחקתי וזה. אבל תראו רבותיי, התחלנו לדבר וזה, ברוך השם. מה אני אגיד לכם? נשאו את ראש בני גרשון. למה? גם הם, למשפחותם. תזכור שמאיזה משפחות הם הגיעו. לבית אבותם, מאיזה אבות. אברהם, יצחק, יעקב. איזה אבות קדושים, אבות תורים. תראה, תסתכל מהם. תרים להם את הראש, ברגע שהם באים לתורה, הם מתרוממים, הקדוש ברוך הוא מרים אותם, מרים אותם. ובאמת, שמעתי אחר כך ברוך השם, שהתחיל לשמור טהרה, וזה משהו פלא פלאות, לא לזלזל באף נשמה יהודית. אחר כך אנחנו מוצאים, התורה הקדושה מצווה אותנו, יש את העניין של תרומות, שצריכים לתת מהשדות לכהנים, ללוויים, מעשרות, וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל, אשר יקריבו לכהן, לא יהיה. כל תרומה שאתה מקריב לכהן, כלומר, תרומות, מעשרות, מה שאתה נותן לכהן, לא יהיה. ואיש את קודשיו לא יהיו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. רבותיי, שני הפסוקים הללו צריכים באמת תלמוד, הסבר. מה זה לא יהיה, כן יהיה, כן? ואיש את וכל קודשי, וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל אשר יקריבו לכהן, לא יהיה. ואיש את קודשיו לא יהיו, אשר ייתן לכהן לא יהיה. מדרש, רבותינו. אתה רוצה שיהיה לך, תדע לך, מה שאתה תיתן לכהן, זה מה שישאר לך בסוף. לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. זה נשאר לך. מה שאתה נותן לתרומות, למעשרות, לכהנים, ללוויים, לתורה, תדע לך, זה יישאר לך, אף אחד לא יוכל לגוע לך בזה. ואיש את קודשיו, בכל קודש, תרומה לכל קודשי בני ישראל, אשר יקריבו לכהן, מה שאתה מקריב לכהן, זה לא בשביל הכהן, זה בשבילך. אתה מה שאתה מקריב, זה יישאר לך. אדרבה, הפרנסה שלך, הברכה שלך, זה מה שאתה נותן, את התרומה. ואיש את קודשיו, לא יהיו. הוא לא, הוא צריך לתת לכהן, הוא לא נותן. מה יישאר לו בסוף? אשר ייתן לכהן, מה שהיה צריך לתת לכהן, זה מה שישאר לו. תרומה, אחד מחמישים, כל הממון שלו, כולו הולך. מה קרה? יש במדרש מעשה. מדרש מספר מעשה שהיה. יהודי אחד, הייתה לו שדה, נאמר שהייתה יכולה להוציא, נאמר, טונה אחת. טונה של חיטה. זה השדה, שדה קטנה, הייתה צריכה להוציא טונה אחת. כמה היא מוציאה? 100 טון. כולם היו משתומים. איך השדה הקטנה הזאת? אולי מספר. הוא היה נותן את התרומות, את המעשרות שלו, בשפע. לא היה מחסר גרגיר מה שהוא נותן. כל דבר לוקח, תרומה, מעשר. והנה, לפני שפטירתו היה לו בן יחיד. קרא את בנו.
אמר לו, בני, אתה יודע מה שיש לי להוריש לך. יש לי את השדה הזאת הקטנה, אבל אתה רואה, מעניין, שדה קטנה ונותן פרנסה בשפע. מעולם לא חסר לי, אל יחסר לי. למה? אתה יודע, אני מלמד אותך עכשיו, סוד כמוס. כל מה שהשדה הזאת נתנה את יבולה בשפע, פי מאה, זה מפני שאני נתתי את תרומותיי לכהן, ללוויים, לכל צרכי הקודשים, מה שצריך לצורך קודש, נתתי בשפע. ולכן, אני, ברוך השם, השדה הזאת נותנת לי. והנה, אמר לו, בני, אם רצונך שהשדה הזו תמשיך לתת את יבולה כמות שהיא, ולא תיתן לך טונה אחת, תדע לך, תיתן את התרומות ואת המעשר, מעשר צריך לתת, מוציאה לא מעט טון, צריך לתת 10 טון, רק מעשר, ויש עוד אחר כך, לעני, מעשר עני, גם עוד 10 טון צריך לתת, ולתת 2 טון לפחות גם לכהנים, תרומה לפחות, בינונית, אם לא 2.5, 5 טון, צריך לתת. אמר, טוב, והנה, האבא ציווה את בנו, נפטר האבא. שנה ראשונה, באמת זרע את השדה, הביאה לו 100 טון. אמר, מה אני צריך עכשיו? הלך, נתן 10 טון. חילק 10 טון למעשר, 10 טון לזה. אבל היה כואב לו, מה כל כך הרבה צריך לתת? מה פתאום צריכים לקבל? אני כל כך עמל. אז טוב, נתן לכהנים, נתן ללוויים, נתן לעני, מעשר עני. טוב, שנה הבאה הוציאה לו גם כן 100 טון. אבל לא יכל. מה כל כך הרבה אני צריך לתת? אז אני חושב, גם אם אני נותן, גם אם אתן, אני יודע, במקום 10 טון, גם אם אתן 2 טונות, מה זה? 2,000 קילו? מה? זה לא מספיק? 2,000 קילו לזה, 2,000 קילו לזה. מספיק. שנה אחרת הוציאה חצי. פחות מחצי. שנה הזו, אמר, תראה, מה אני יכול לעשות? לא, מספיק, אם אני אתן גם 100 קילו, גם זה טוב. בקיצור, שנה הבאה, הוציאה לו רק טונה אחת. והיה בוכה ומצטער, מה קרה לשדה? ושמעו הקרובים שלו, שידעו בדיוק את הסוד של האבא, שהיה נותן את המעשרות, לבשו לבנים, ובאו אצלו ואמרו לו, מזל טוב, מזל טוב. מה מזל טוב? מה אתם אומרים לי? על מה מזל טוב? מה? שמענו שנהיית אתה כהן, אתה לוי, אתה נהיית. מה? למה? למה נהייתי כהן? הנה הקדוש ברוך הוא נתן לך את הטונה, טונה אחת שהיא נשאר. זה כיוון שאתה בדיוק. מה נתת? נתת זה 100 קילו. הנה מעשר, נתן לך הקדוש ברוך הוא איתה. ואיש את קודשיו לא יהיו. מה שאתה לוקח את הקודשים בשבילך, אשר ייתן לכהן, מה שאתה צריך לתת לצורכי הקדוש, הקדושה, הטהרה, המעשרות, התרומות, התורה, העניים, זה מה שישאר לך. למה? כי אתה לא נתת. רבותי אחים וקרים, אבל יש פרשה לאחר מכן, יש, כתוב כאן דבר פלא פלאות. מיד אחרי זה התורה אומרת, דבר אל בני ישראל איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. שם רחם, שאישה פתאום סותם, אם היא בעלה, ממה זה? רשי. על המקום, תראו את הרשי הקדוש, אומר איש איש כי תסתו, מה כתוב למעלה מן העניין? תסתכלו מה כתוב, ואיש את קודשיו לא יהיו. אם אתה מעכב את מתנות הכהן, חייך שתצטרך לבוא להביא את אשתך אליו, להביא את הסוטה, איש איש ללמדך שמועלת בכל עניין. אבותיי, למה? הרבה פעמים, ברוך השם, הנשים של היום אוהבות חסדים. באמת, אני חייב לומר, אני בדיוק היום, השתבח שמו, אני בא אליי בן אדם, נתן איזו תרומה חשובה, אמרתי לו, מה פתאום עלה בדעתך לבוא לתת תרומה כזאת חשובה? באמת, תגיד, מה? אבל אני אגיד לך את האמת, בזכות אשתי. אשתי אמרה לי, תשמע, אתה יודע, המקום ההוא, אני רוצה, אני מבקשת ממך.
והוא גם כן, הוא שמע פעם דברי תורה פה, וזה הרבה זמן לא בא, אבל ברוך השם הרוויח, היה לו איזה רווח, ואשתו אמרה לו, תשמע, אמרנו, אם נצליח בדבר הזה, אז ניתן איזה תרומה. לך, תיקח. באמת, הוא בא, ממש הזליק את עיניי דמעות. ממש היינו כל כך באיזה דוחק בישיבה, איך לקנות את האוכל של הבחורים, ממש. אני אומר לכם, פתאום הוא בא, נתן איזה תרומה חשובה. אמרתי לו, תזכיר מצוות, התחלתי לבכות, אמרתי, תראה מה זה. אמר לי, תשמע, הנה, אני לא יודע, אני לא באתי אליו, לא דיברתי איתו. אבל מה, שיש אישה טובה בבית. לא, לא אומרת לו, מה פתאום, אנחנו הראשונים, מה פתאום, רוצה להחליף את הכיסאות, רוצה להחליף את הזה, את המקרר, מה יש היום מקררים שוכללים? לא, תרומה, את התרומה, איך תיתן? אז אם אישה מעכבת, חס ושלום, אם אישה מעכבת את התרומות שבעלה צריך לתת, אז מי יודע סופו להביא אותה לכהן בכל מיני קלקולים, השם ירחם. כמה אדם צריך להיות עם חיים כאלה, לדעת. אוי, אני נזכר באיזה מעשה. מעשה, ידוע המעשה הזה. מספרים שפעם אחת היה איזה שני עשירים. היו באיזה חתונה, אז הם לקחו ביחד שניהם חדר. אחרי שתו, והתחילו ככה לספר אחד לשני את קורותיו, מספרים מאיפה הגיע להם עושרם וזה. והנה, העשיר אחד אומר לו, אתה יודע איך אני התעשרתי? אני אספר לך, התחיל, יפתח, נספר. הוא אומר לו, פעם אחת, הרב של העיר שלנו, דרש את דרשה ואמר, מה שהגמרא בבבא מציעא, מסכת, בבא מציעא ונתת אומרת, כל מי שמכבד את אשתו, מתעשר. מי שקונה לה הכל, הוקירו לנשייכו, כי איך דתעתרו. אתם רוצים להתעשר? אז תיקרו את הנשים שלכם, תקנו להם, תכבדו אותם. על ידי זה, יהיה לכם עושר. ואז, באמת, אמרתי, אני אנסה. התחלתי לקבל מזכורת, לחבתי לה, רבע מהמזכורת, קחי, תקני דברים, תקני סמלות, תקני מה שצריכה. שמחה, פוך, יד נדיבה כל כך. חודש הבא עוד יותר, קיבל עוד יותר. חודש הבא הלך והתעשר, עד שנהיה מיליונר. ומכבד אשתו, קונה לה כל מיני יהלומים, טבעות, זהב, שרשראות, כל מה שהיא חפצה. ומכבד אותה, לא רק קונה לה תכשיטים וזורק, אלא בצורה של חבות. כן, מכבד את אשתו. אומר לו, ברוך השם, מאז ששמעתי את הרב, אומר לו, אתה יודע מה? מעניין. גם אני, העושר שלי שהתעשרתי, אתה רוצה לדעת ממה התעשרתי? שמעתי פעם אחת את הרב דרשה, שעשר תעשר את כל תבואת זרעך. למה כתוב עשר תעשר? עשר את תבואת זרעך, למה עשר תעשר? אלא רבותינו באו למדו מכאן. עשר בשביל שתתעשר. אם אתה רוצה להתעשר, תשמור על המעשרות שיהיו הכל כתקנם, כמו שהסיפור שסיפרנו את מי שאת קודשיו לא יהיו, יישאר לו בסוף רק מה שהוא נותן לכהן. אז התחלתי לעשר, כל אני נותן ככה בשפע את התרומות, המעשרות שלי, והקדוש ברוך הוא הרים אותי, הייתי קטן וגדלתי. אבל אומר לו, זה אומר מעניין, למה הרב ככה לא אמר את הדבר שלך? אומר לו, מה יש? למה? אמר לו, תשמע, אתה יופי לך, טוב לך אתה. למה? כיוון שהכל נשאר אצלך בבית, אבל אצלי אני מוציא בחוץ. אומר, כשאני אפגוש את הרב, אני אתען לפניו. והנה, פגש את הרב ושואל אותו, כבוד הרב, יש לי קצת קפדה עליך. למה כשאמרת בדרשה שלך, אמרת את הפטנט הזה של העושר, של מעשרות, מה יש? לא התעשרת? אומר, התעשרתי, נכון. אבל נגיד לך, כבוד הרב, זה הכל נתתי, זה לא נשאר אצלי. לא נשאר. אבל אמר לי חבר שלי, שאמרת פעם, את העניין הזה של מי שמכבד את אשתו, מתעשר, והוא מכבד אשתו, קונה לה, זה הכל נשאר אצלו.
למה לא אמרת לנו את הפטנט הזה? אומר לו, שלך גדולה משלו. שלו, זה רק בעולם הזה, כמו שאומר הפסוק. אל תראה כי יעשיר איש, כי ירבה כבוד ביתו. כבוד ביתו זו אשתו. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. אבל אתה עשרת עשר, זה הולך והלך לפניך צדקך, אתה עשיר גם בעולם הזה, ואתה עשיר גם בעולם הבא. אבל הוא מחבט אשתו, אבל לא נותן צדקות. יהיה לו טוב בעולם הזה. עולם הבא, השם ירחם. אין לו את המצוות האלה של הצדקות שנשארות לו לעד לעולם העולמים. רבותיי, אחים אהובים, אדם שרוצה באמת לזכות, שקודם כל יהיה לו לא רק עושר, זה עושר. אדם שהוא תומך, יש לו תמיכות, נותן צדקות, מפזר, פיזר, נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. אדם שמפזר, צדקתו, מה זה צדקתו? מעניין. לאותם עשירים שאתה הולך, מעניין, יש עשירים בחוץ לארץ, הולכים אליהם אנשים, באים אליו, לאותם עשירים אתה הולך גם שנה הבאה ונותנים לך שנה הבאה, מעניין, ונשאר להם העושר. אבל אנשים אחרים, סכנים, לא התעשרו. למה? תעשה מה שעושה אותו עשיר, גם כן שהוא מפזר, פיזר נתן, גם אתה תזכה. הנה רבותיי, אחים אהובים, אנחנו עיקר העיקרים, זה לראות איך זכינו לקבל את התורה. אמרנו בשבוע קודם, על ידי מה זכינו לקבל את התורה? ויחן שם ישראל כאיש אחד, בלב אחד. כשכולם בלב אחד, כולם כאיש אחד, זוכים לקבל את השפע. זכינו לקבל את התורה הקדושה. אבל השפע הגשמי גם כן, נוכל לזכות בו, רק אם יהיה אהבה, אחבה, שלום ורעות. נתאחד, לא רק ייחוד לאומי, באמת שלחיות באמת בייחוד לאומי, באהבה לאהוב את הזולת, לא סתם, אלא באהבה אמיתית. אם נזכה לאחדות אמיתית, נביא את הגואל שיגיע ויגאל את עמו ישראל. נזכה כולנו לחיות באהבה, באהבה, בשלום ורעות. והתורה הקדושה תרומם אותנו, והצדקה תרומם אותנו, צדקה תרומם גוי. אין גוי ומכעמך כי ישראל גוי אחד בארץ. העם היהודי מתרומם, נשמר על ידי אהבה ואחווה ושלום וצדקות ומעשים טובים. נזכה לגאולה השלמה, שיהיה לנו גם שבת שלום וברך. זכות שנים רבות, נעימות וטובות, אמן ואמן.